היום נדבר על מודל פסק הזמן. מודל פסק הזמן לקוח מהפסיכולוגיה הקוגניטיבית-התנהגותית, והוא יכול לעזור לנו להתמודד עם התקפי זעם. המודל הוא יחסית פשוט, הוא מורכב מכמה שלבים. השלב הראשון זה השלב שבו אנחנו לומדים לזהות את הסימנים המוקדמים להתקפי זעם. להתקפי זעם יש 4 סוגים של סימנים מוקדמים: סימנים גופניים, סימנים מחשבתיים, סימנים רגשיים וסימנים שהם טריגרים. אנחנו בהמשך נלמד על כל אחד מהסימנים האלו. אז השלב הראשון זה ללמוד לזהות את הסימנים המוקדמים. השלב הבא זה אני לומדת לעצור. זיהיתי את הסימן המוקדם, אני לומדת לעצור. זה חלק נורא קשה, ונלך ככה לתרגל אותו, כי האוטומט שלנו זה להסתער על האירוע, זה להיות מופעל, אבל כשאני לומדת לזהות את הסימנים המוקדמים ואני לומדת לעצור, אני כבר עשיתי דרך מאוד משמעותית. השלב הבא זה שאנחנו לומדים בעצם לסכם עם הסביבה שלנו על כך שאנחנו לומדים לצאת לפסק זמן. המטרה של הסימן המוסכם, לעזור לסביבה להבין למה אני מתרחקת. אם אני לא אעזור לסביבה להבין למה אני מתרחקת, ההתרחקות עלולה גם להתפרש כאיזשהו אקט שהוא פוגעני. אם יש לי ילדים קטנים בבית לדוגמה ואני פתאום נעלמת, זה יכול להביל אותם, במיוחד אם הם היו חלק מהאירוע. הם עלולים לחשוב שבגללם אבא נעלם, אמא נעלמה. הסיפור הזה של לתווך לסביבה ולומר, אנחנו במצבים מסוימים, כשאנחנו מרגישים שזה עולה על גדותיו, הכעס מתחיל להשתלט על הגוף, אז אנחנו מתרחקים. אנחנו מתרחקים כדי לשמור על הקשר, ולא כדי לנתק את הקשר. ככל שהסביבה היא יותר בתוך הדיאלוג ומבינה את התהליך, קל לה יותר לקבל את הדבר הזה. היציאה לפסק זמן, היא לא צריכה לקחת יותר מדי זמן, אבל מה שאמור לקרות בתוך הפסק זמן, זה שאני עושה עם עצמי איזושהי עבודה שהמטרה שלה לעזור לי לבסט את כל המערכת, לחזור לאיזשהו איזון פנימי, כדי למנוע את ההתפרצות. ואנחנו נלמד כל מיני כלים שאנחנו נוכל להשתמש בהם בפסק הזמן. כלים שקשורים לעבודה גופנית, נשימות, הרפיות, תרגילים קוגניטיביים שמאפשרים לנו להחליף מחשבות מאוד שליליות למחשבות יותר חיוביות, יותר אדפטיביות. עבודה עם הרגשות שלנו, איך אנחנו יכולים להיות בחמלה עצמית. לאחר שאנחנו הצלחנו לבסט את עצמנו, אנחנו חוזרים למעגל התקשורת, אנחנו חוזרים ואנחנו עושים עם הסביבה שלנו שיח על מה שקרה. שזה שלב גם מאוד חשוב, שדורש המון תרגול. זה שלב שאנחנו לומדים בעצם לתקשר את הרגשות והצרכים שלנו. לחזור לסביבה ולדבר בצורה לא מתקיפה, לא מאשימה, על מה שקרה לנו. לדוגמה, כשעשיתם רעש בשולחן, או כשהתעלמתם ממני, כשביקשתי מכם לפנות את המדיח, אני נורא כעסתי. זה היה לי מאוד לא נעים לראות שאתם לא מקשיבים לי. אני מבקש שבפעם הבאה אתם תקשיבו לי. אז אני בעצם לומדת לתקשר את הרגשות ואת הצרכים שלי בצורה שהיא מקרבת, בצורה שמאפשרת לצד השני להבין אותי. זה נורא חשוב ללמוד לעשות את זה. ככל שאני אצליח לתקשר את הרגשות והצרכים שלי בצורה יותר בריאה ויותר טובה, אני עוזרת לסביבה גם ללמוד איך להתחשב בי, איך לא להפעיל אצלי את הכפתורים הרגישים האלו. זה שלב שאנחנו נגיע אליו בהמשך, השלב של התקשורת הבין-אישית. אז זה המודל של הפסק זמן, זיהוי סימנים מוקדמים, עצירה, תיווך מול הסביבה, סימן מוסכם שאנחנו הולכים להתרחק, פסק הזמן שבו אני מבצע תרגילים של ויסות והרגעה, תרגילים גופניים, מחשבתיים ורגשיים, והשלב האחרון זה שלב של התקשורת, חזרה למעגל התקשורת, לתווך לסביבה את הרגשות והצרכים שלנו. זה בעצם מה שנלמד לאורך ההשתלמות שלנו. במפגש הבא נתחיל להבין יותר לעומק את הסימנים המוקדמים, נלמד לזהות אותם ונלמד להגיב עליהם בצורה שתעזור לנו למנוע את התקף הזעם.